לא. היי, מה קורה, מה העניינים? כאן אייל מאילוף שווי המרכז. היום אנחנו מדברים על ספרי תיקונים, או במילים אחרות, ספרי לחץ אוויר. אפשר לקנות את זה בכל חנות טמבור או חנות מחשבים בין 20 ל-30 שקלים. הספרי הזה הוא דרך מאוד יעילה להעניש את הכלב, ודרך בטוחה יחסית. לנו זה מרגיש כמו ענישה מאוד מאוד קלילה, כי זה בסך הכל רעש, אבל ציני כבר ברחה לצד השני כשעשיתי את זה, ארז גם עכשיו מתחבא מתחת לשולחן, אז צריך לזכור שזה מדובר בענישה די חזקה לכלבים, למרות שלנו זה לא מרגיש ככה. איך משתמשים בספרי לחץ אוויר? ברגע שיש התנהגות לא רצויה, כמו למשל נביחה, קפיצה על אורחים, או כל התנהגות שהחלטנו להשתמש עבורה בענישה בשביל להפחית אותה, אנחנו אומרים לא, בדיוק בעת ההתנהגות. ואז אנחנו הולכים, לוקחים את הספרי, ובהקדם האפשרי מגיעים לכלב, ולוחצים לחיצה ארוכה של 2-3 שניות לכיוון החלק האחורי שלו. חשוב לא לרסס את הספרי לכיוון הפנים, ובטח שלא לכיוון האוזניים, מכיוון שהאוזניים של הכלבים מאוד מאוד רגישות. אז באיזה ספרי כדאי להשתמש? אני ממליץ להשתמש בספרי שנראה בערך ככה. זה לא חייב להיות בדיוק החברה הזאת, מה שחשוב זה להסתכל על הקוטר של הפייה. ככל שהפייה קטנה יותר, הלחץ יהיה נמוך יותר. עוד דוגמה לספרי בעוצמה טובה לכלבי בית. וזה דוגמה לספרי שהוא בעוצמה חזקה מדי לכלבי בית. אפשר לראות שהפייה שלו רחבה וגדולה יותר מהספרי הקודם. גם הספרי הזה לא מומלץ, וזה בגלל שהעוצמה שלו נמוכה מדי. חשוב לוודא שהספרי מכיל אוויר בלבד ולא חומרי ניקוי נוספים.